ברונו קבוקלו חתם בהפועל תל אביב עוד רכש סופר נוצץ לאופר ינאי, סטפאנוס דדס, ג'ורג' הינס ויתר האנשים בהפועל תל אביב אני משה אליקמן מאתר ספורט סאבי ואני אנתח את ההחתמה הבאמת נוצצת הזאת שמצטרפת להחתמות של פטריק בברלי, ג'ונתן מוטלי ועוד ועוד אבל רגע לפני שאני אעשה זאת אני קורא לכם להירשם לערוץ כי רוב האנשים שצופים בסרטונים עוד לא עשו זאת המטרה שלנו היא 775 אנשים רשומים לערוץ אז יאללה זה הזמן בנוסף תנו לייק אם אתם נהנים מהסרטון ובכלל מהתוכן בערוץ כדי שהסרטון הזה ובכלל התכנים ייחשפו לכמה שיותר אנשים המטרה שלנו היא לפחות 30 לייקים וגם תגיבו מה דעתכם על החתימה של ברונו קבוקלו בהפועל תל אביב האם זאת החלטה טובה האם זה אולי כוכב אחד יותר מדי בואו נתחיל אז קודם כל ברונו קבוקלו זה שחקן ברמה מאוד גבוהה אם צריך לחלק את זה לדרגים אז פטריק בברלי שם גדול ב-NBA אז מן הסתם זה השם הכי גדול בקבוצה ואז ג'ונתן מוטלי שחקנתו פיורו ליג והנה ברונו קבוקלו שחקן ששיחק ב-NBA שהיה טוב מאוד ביורוליג מבחינה אישית בעונה האחרונה בפרטיזן בלגרד שכיכב גם באולימפיאדה במדי נבחרת ברזיל מול נבחרת ארצות הברית וזאת החתמה באמת בקנה מידה גדול הוא אחד משלושת הכוכבים של הקבוצה הזאת ללא ספק ויש לא מעט משמעויות להחתמה הזאת. קודם כל הוא יוצר עומס בעמדות הפנים כי יש את בן טיל ויש את מוטלי והאם נראית קבוק לו יותר בעמדת הפאורפורד, יותר בעמדת הסנטר, האם הוא יכול לעל, לעלות מהספסל, יש כאן לא מעט שאלות, גם מה זה אומר על תומר גינת, הפאורפורד של הקבוצה, וזה עוד מבלי שהזכרתי את מירון רוינה שגם נמצא בסגל, אז יש לא מעט עומס, וגם מן הסתם יהיו שחקנים שלא תמיד יירשמו לליגת העל, אז יהיה מאוד מעניין לראות איך דדס ינהל את כל העסק הזה ובכלל לברונו קבוקלו קודם כל ממה ששומעים עליו משחקנים ששיחקו איתו יש לו אישיות חיובית ככה אמרו שחקנים במכבי רעננה ששיחקו איתו במסע המשחקים בארצות הברית בשנה האחרונה רגע אחרי פתיחת המלחמה יונתן מור ואורי חי ויש לי כתבה על זה באתר ספורט סאבי, באמת הרבה פרטים מעניינים על הקשר של ברונו קבוקלו לישראל, ואני אגיע לזה עוד מעט, אבל כחבר לקבוצה הם אומרים שהוא מצוין, בחור חמוד לפי הגדרתם, ובכלל מישהו שעובד קשה ולא מתנהג כאילו הוא כוכב עם מניירות, אבל כן יש כמה סימני שאלה מהעזיבה של קבוקלו, מתוך כמה חוזים שהיו לו בקריירה שהוא לא קיים וזה סימן השאלה הגדול פה כי קבוקלו ניסה להגיע ל-NBA דרך אימונים עם גולדן סטייט עכשיו והוא שחקן שהרגע שיחק ביורו ויש לו מעמד בכיר והוא מגיע ליורו קאפ אז נכון הוא כבר מכיר את המפעל הזה היטב ושיחק בו אבל תמיד יכולה להיות תיאוריה שפתאום אולי גם יימאס לו מהחוזה בהפועל תל אביב. באמת שאי אפשר לדעת, אי אפשר גם לדעת איך החיבור יהיה שם עם כל הכוכבים, כמו שאתם רואים, ג'ונתן מוטלי ופטריק בברלי, אז עצם זה ש... אף אחד לא יכול לחתום על זה שקבוקלו באמת יסיים את העונה במדים האדומים וזה לא משנה שעופר ינאי נותן לו תנאים באמת מדהימים ושכר גבוה אף אחד לא יכול להבטיח במאה אחוז שנראית קבוקלו פה עד הסוף אז זה כן סימן שאלה גדול אבל לגבי האופי עצמו אנחנו שומעים דברים טובים ולא צריך לחשוב שיהיו פה פיצוצים בחדר ההלבשה כן יש הרבה שחקנים עם מעמד גבוה וזה מן הסתם הרבה אגו וכן אי אפשר לדעת באמת איך זה יסתדר אבל זה לא ייפול על קבוקלו ספציפית מה שכן צריך לשאול זה כמו שאמרתי בתחילת הסרטון תגיבו האם זה אולי כוכב אחד יותר מדי האם יש פה עומס של כוכבים ושזה לאו דווקא יתחבר לקבוצה הכי מנצחת שיכולה להיות זה באמת סימן שאלה גדול אבל בואו נעבור לכמה אנקדוטות על הקשר של קבוקלו לישראל אז קודם כל כשהוא שיחק ברעננה הוא באמת שאל על המצב בישראל הביע דאגה אורי חי אפילו הימר שהוא חושב שקבוקלו ישחק כאן בעתיד והנה זה קורה, וגם לאורי חי היה סיפור מיוחד על קבוקלו, שהוא אמר שאחותו שיחקה כדורעף בישראל, ותחילה הוא אמר בתל אביב, אבל אורי חי אומר לו, ברונו, כולם מכירים את תל אביב, תבדוק, אני לא חושב שזאת העיר הזאת, וברונו בדק עם אחותו, ומדובר בכפר סבא, וזה כבר יותר הגיוני. והוא גם שאל את קבוקלו איפה היא גרה והוא אמר שרעננה ואורי חי מגלה שהוא נמצא בדירה שאחותו של קבוקלו הזכירה לפניו הוא באמת דירה את זה עם הבעלים של הדירה וכולם באמת עשו אחד ועוד אחד וזה באמת סיפור מדהים גם יונתן מור סיפר שברונו היה בהסעה של הישראלים אה, במסע לארצות הברית השחקנים שפחות רצו רעש של מוזיקה כל, כולל כמה שחקנים אמריקאים היו שם גם דווין בייקון היה באותו מסע אז באמת אחלה סיפורים על הקשר של קבוקלו לישראל עצם זה שהוא אוהב את המדינה זה כבר משהו מאוד חיובי וכולנו צריכים להיות שמחים שהוא כאן מבחינה מקצועית וגם מבחינת איך שהוא רואה את ישראל ובכלל הליגה עוד יותר מתחזקת מכבי תל אביב עכשיו אפשר להגיד בפה מלא שהפועל תל אביב לא נופלת ממנה ועוד לפני ההחתמה הזאת הפועל תל אביב לדעת רבים אפילו יותר חזקה אני אישית לא בטוח גם אחרי ההחתמה הזאת שתי הקבוצות מאוד חזקות זה שהפועל תל אביב החתימה שחקנים נוצצים יותר מבעבר ומכבי שחקנים נוצצים פחות מבעבר זה נכון אבל זה עדיין לא אומר שהסגל של הפועל תל אביב חזק יותר, הפועל תל אביב ביורו-קאפ, אין ספק שזה סגל ברמת יורו-ליג. זה בטוח, האם זה סגל ברמה של, שיותר גבוהה ממכבי תל אביב? זה גם סימן שאלה, ואני מאמין שנעשה סרטון על זה בהמשך. אבל בסך הכל, החתמה סופר מרשימה של הפועל תל אביב, עופר ינאי מכוון הכי גבוה שיש. והוא מוכיח זאת שוב, ועצם זה שאנחנו בכלל לא מופתעים שברונו קבוקלו חותם בישראל והפועל תל אביב, זה מראה כמה עופר ינאי שינה את מפת הכדורסל כאן, ושהוא רוצה עוד יותר לשנות את זה. אם הכל יתחבר, אז התוצאה תהיה מדהימה עבור הפועל תל אביב. אז אנחנו עוד ננתח את המהלך הזה, את הסגל של הפועל תל אביב, בהשוואה למכבי תל אביב, וגם אולי האם הפועל ירושלים יכולה להפתיע, הפועל חולון, מכבי רמת גן, ועוד ועוד בהמשך, כמו שעשינו עד עכשיו, ובהזדמנות זאת אני קורא לכם, שוב, להירשם לערוץ, כדי שבאמת הסרטון הזה ושאר הסרטונים ייחשפו לכמה שיותר אנשים, גם מבחינת לייקים, אם נהנתם מהסרטון, זה הזמן, המטרה היא שלושים לפחות, וגם תגיבו האם ההחתמה של ברונו קבוקלו והפועל תל אביב היא באמת החתמה מדהימה, האם זה אולי מוגזם, האם היה צריך אולי שחקן שיותר אפור על הנייר, שיעשה רק את העבודה הקשה ולא נחשב כוכב, כמובן שקבוקלו עובד קשה, אנחנו יודעים, אבל האם אולי היה עדיף שחקן שהוא לאו דווקא סופרסטאר גדול, אז אתם מוזמנים להגיב. אני משה אליקמן מאתר ספורט סאבי, נהניתי לדבר על קבוקלו, הכתבה המלאה על הדברים שאמרו יונתן מור ואורי חי על קבוקלו נמצאת באתר ספורט סאבי, וזהו להפעם תודה רבה לכם ונתראה בקרוב.